Cadima, cadima. אז אני אומר, אז אני אתחיל אותם לאחד. איפה זה? באיזה מקום? באיזה מקום? אה? בסדר, בסדר. שלחי לי אס-אמס, תעשי לי טובה, תשלחי לי אס-אמס, טוב? ביי. תסתכלי פה. תסתכלי פה את הספיץ שלך לאומה. אני רוצה שתספרי את החוויות שלך, את התחושות שלך. תחזיקי. תחזיק לדעת. הנה, תעמוד על ידה גם, אתה יכול גם. אל תספרי לה הצעקות שלך, על הצרחות, הכל מצולם. לא שומעים את הצרחות? הכל מצולם, הכל. טוב מאוד, נהנינו, היה כיף. הגענו עד הקומה הכי גבוהה של איזה מלון זה? כרמל. כרמל? היה מהמם, נהנינו, עפנו מעל הים, סוף הדרך. אבל הכי טוב זה שאני עפתי איתה, היא פשוט סיפור השתכנת, תודה לכם.